אנחנו נלמד, נפתור עכשיו שאלה בסדרות, זה מתאים למי שלומד כרגע, בסדר? לא, זה לא הכנה, זה לא שאלת מתכונת. מי שלומד סדרה חשבונית, זה טוב, זה עוסק באיברים האחרונים וכל מיני כאלה. אז הקישור שלה נמצא למטה, אנחנו מתחילים. נתונה סדרה חשבונית שבה 3n איברים. זה נקרא, 3n איברים. 3n איברים. תראו בזה, בקישור למטה. האיבר הנמצא במקום ה-21 גדול ב-66 מהאיבר הנמצא במקום העשירי. אז בואו נראה איך רושמים את זה. האיבר הנמצא במקום ה-21 זה A21. גדול בלולם מהאיבר הנמצא במקום העשירי. האיבר העשירי זה זה. מי יותר גדול? זה. הוא גדול מזה ב-66. זה יותר גדול. אז אם אני רוצה שיהיו שווים, אני אוריד. הוא גדול ב-66, הורדתי ממנו 66 ואז הוא שווה ל-A10. תכף נטפל בזה. סכום N האיברים האחרונים בסדרה גדול פי 5 מסכום N האיברים הראשונים. אז יש לנו S, N ראשונים, SN ראשונים, נשאיר את זה ככה. ויש S, N אחרונים, את זה נרשום. אחרונים. תמיד שרושים SN, הכוונה ל-N ראשונים. פה אני רושם SN אחרונים. מי יותר גדול? סכום האיברים, N האיברים האחרונים, גדול פי 5 מסכום N האיברים הראשונים. זה יותר גדול מזה פי 5. אז אם אני רוצה שוויון, אני אכפול את זה פי 5. בסדר? בואו נראה מה עושים מכל דבר. דבר כזה תמיד מפרקים. A21, לפי נוסחת איבר כללי, איבר כללי אומר AN שווה A1, ואו D כפול N מינוס 1. אז A21 זה A1 פלוס N מינוס 1, 21 מינוס 1 זה 20, כפול D, כפול ההפרש, מינוס 66 שווה A10. A10 לפי הדבר הזה זה A1 ועוד N מינוס 1, 10 מינוס 1 זה 9. אז הנה בנינו A1 ו-A1 נופל. נעביר 9D לפה, 20 מינוס 9 זה 11D, וזה יעבור לצד שני, זה 66, נחלק ב-11, D שווה 6. זה חשוב, מצאנו את D, תפרוש הסדרה. עכשיו נעשה סדר בנתון הזה. אז אולי אני אתחיל דווקא לדבר על N איברים אחרונים. אני רוצה לבטא את N איברים אחרונים, וזה חשוב לראות איך אני עושה N איברים אחרונים. שימו לב. זה איבר ראשון, טק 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 טק, הגעתי לאיבר AN, בסדר? AN, אז זה N איברים ראשונים, N איברים ראשונים. אני ממשיך, יש שלוש N, אני ממשיך עוד, נניח פה, לאן הגעתי? ל-A שני N, גם פה יש N איברים, N איברים אמצעיים. אני אמשיך עד A שלוש N. אלה N איברים אחרונים. איך מבטאים N איברים אחרונים? יש שתי דרכים. אפשרות אחת, לעשות סכום של כל ה-3N, אתם רואים? כל הסדרה בעצם, פחות סכום של 2N האיברים. פחות כל זה. אני פחות בעד הדרך הזו, יש דרך יותר טובה. אנחנו נתייחס ל-N איברים אחרונים, אתם רואים אלה, כסדרה חשבונית בפני עצמה. סדרה חשבונית בפני עצמה. כמה איברים יש ב-N איברים אחרונים? N. יש N איברים. מה ההפרש של N איברים אחרונים, ההפרש בין האיברים? כמו הפרש הסדרה, זה לא משנה. זה שאני לוקח את ה-N אחרונים, עדיין ההפרש בין כל איבר פה הוא 6. D שווה 6. פה חשוב, מי זה האיבר הראשון בסדרה של ה-N איברים אחרונים? זה לא A שתי N. זה שני N מינוס 1. זה, בואו נעשה את זה פה הבלטה. זה A שני N סוגר את הסדרה הזו. ופה A שלוש N. אז מי פותח את הסדרה של ה-N איברים אחרונים? האיבר A שני N פלוס 1. בסדר? A, A, N, N ועוד 1, A, 2N, A, 2N ועוד 1, A, 2N ועוד 2 וכו'. האיבר הראשון שפותח את ה-N האיברים האחרונים הוא A, 2N ועוד 1.
אז האיבר הראשון זה יהיה A, שני N ועוד אחד. עכשיו שעשינו סדר, נבטא את ה-N איברים האחרונים, אלה. איך הולכת הנוסחה? SM, סכום של סדרה, זה 2 כפול, שאני מדגיש, A1 זה האיבר הראשון בסדרה. פלוס D, ההפרש, N מינוס 1, N מספר האיברים שאני סוכם, כפול N חלקי 2. אז בואו נראה איך זה בא לידי ביטוי, זה. 2 כפול האיבר הראשון, כפול A, שני N ועוד 1. פלוס D, שזה 6, כפול. כמה איברים אנחנו סוכמים פה? זה N איברים אחרונים. N איברים אחרונים, בסדרה הזו יש N איברים. N איברים אחרונים, אז N מינוס 1, חלקי N חלקי 2. זהו. מה עשינו? ביטנו את ה-N איברים אחרונים. N איברים ראשונים זה בדיוק זה. שני A1 פלוס D שזה 6, N מינוס 1 כפול N חלקי 2. אנחנו רוצים ליצור משוואה. האם הם שווים? לא. אמרו לנו מי יותר גדול? זה יותר גדול, אז את זה צריך לכפול כפול 5. הנה, זה N איברים אחרונים, לכפול אותך כפול 5, ואז אתה שווה לסכום N איברים, סליחה, N איברים ראשונים, לכפול אותך ב-5, ואז אתה תהיה שווה ל-N איברים אחרונים. זהו, זה מוכן. מפה זה אלגברה. תראו, את זה ואת זה אני מיד מצמצם. N חלקי 2. תחשבו שאם אני מחלק את המשוואה, את כל זה ב-N חלקי 2, ואת כל זה ב-N חלקי 2, זה מצטמצם. זה היתרון בדבר הזה. הלאה, לפני שאני נכנס ופותח סוגריים, בואו נבטא את האיבר הזה בעזרת האיבר הכללי בסדרה חשבונית. A שני N ועוד 1 הוא שווה לאיבר הראשון. עכשיו אנחנו מדברים על האיבר בסדרה הכללית. הוא שווה ל... A שני N ועוד 1 שווה ל-A1 ועוד N מינוס 1. בנוסחה כתוב N מינוס 1. עוד פעם נראה את זה. AN שווה A1 ועוד D כפול N מינוס 1. אז A1 רשמנו, D. מה זה N ועוד 1? מה שכתוב פה, את זה כותבים פה. פה כתוב N, פה יהיה N. פה כתוב שני N ועוד 1, אז פה יהיה שני N. סליחה. שני N ועוד 1. עוד פעם, מה שכתוב פה, כותבים פה. כתוב פה שני N ועוד 1, נכתוב שני N ועוד 1, ויש פה פחות 1. שני N ועוד 1 פחות 1 זה שני N. 6 כפול שני N זה 12 N. אז האיבר הזה זה זה. בואו כבר נשבץ אותו. זה 2 כפול A1 ועוד 12N. בואו נפתח סוגריים ונראה מה קורה. פה 5 כפול 2A1 פלוס 6N מינוס 6 שווה 2 כפול A1 פלוס 2 כפול 12N זה 24N פלוס 6N מינוס 6. אפשר לפתוח פה סוגריים, זה 10A1 פלוס 30N מינוס 30. ופה זה יוצא 2A1, זה וזה ביחד זה 30N מינוס 30N מינוס 6. 30N ו-30N נפל, יפה מאוד. 2A1 נעביר לפה זה 8A1, מינוס 30 יעבור לשם בפלוס. פלוס 30 פחות 6 זה 24. נחלק ב-8, A1 שווה 3. זהו, מצאנו את האיבר הראשון בסדרה. זה הכל חברים, שמחתי לעזור לכם. אני אודה לכם, תעשו לייק לסרטון ותרשמו לערוץ. אנחנו ניפגש בסרטונים הבאים. תודה, ביי ולהתראות.